אם לא אני, אז מי? ואם לא עכשיו, אז מתי? שלום לכולם, אני מאור קדוש, כמו שכבר אמרו, בן 24, טבעוני כמעט שנה. אני בא ממשפחה מרוקאית אסלית. אתם שני ההורים מרוקאים. המרכיב העיקרי בכל מנה היה בעל חיים מסוים. מרכיב עיקרי ובלתי נפרד. אז הטבעונות היה משהו שמאוד קשה לקבל במשפחה שלי, אבל עם הזמן זה קרה, ואני אסביר איך. בעיקרון, עוד חודש אנחנו חוגגים את חג הפסח. אנחנו במשפחה, אני זוכר בילדותי, היינו נוהגים במנהג בזוי ועגום לשחוט כבש לשמחת חג הפסח. אמא שלי הייתה מורטת נוצות מתרנגולות בשביל להאכיל אותנו לעופות לשבת. ואני תמיד הגדרתי את עצמי כאוהב בעל חיים, אוהב בעלי חיים. בחיים לא עשיתי את ההקשר בין הצלחת לבאמת האהבה שלי, וכנראה ששכחתי כמה בעלי חיים כשזה מגיע לצלחת. אז בעיקרון, איך הכל התחיל, איך נקשרתי לרגש, וזה הכל התחיל מאחותי. לפני שנה וחצי היא הפכה להיות צמחונית. עד כמה שלפעמים, יש אנשים שלא מאמינים בגישה הזאת, אבל היא הייתה באה ואומרת לי, כל פעם שהייתי אוכל בעל חיים, יש לך גופה על הצלחת. אני הייתי מתעלם, שם חומות מסביב לכל הנשמה שלי, שלא יהיה לי שום רגשות מצפון, ופשוט עודף את זה החוצה, בשביל שאני ארגיש אשם. אז עם הזמן היא הייתה אומרת ואומרת, והייתי נחשף לעוד המון סימנים מהסביבה, העיתונות, דפים ברשת, אנשים שאומרים רק את המילה טבעונות. כל זה חלחל אצלי לאט לאט. בגלל זה אני אומר שמעבר לטבעונות זה לא ביום אחד, זה משהו שמחלחל ונוקח זמן. אז אחרי שזה חלחל החלטתי להפסיק לממן תעשייה של אכזריות וסבל, והחלטתי לראות את ההרצאה של גרי יורובסקי. אמרתי לעצמי שאני בטח יהפוך לצמחוני אחרי זה, כי טבעוני זה קיצוני מדי. אז ראיתי את ההרצאה, ואני אומר לכם, סיימתי אותה והבנתי שאי אפשר ללכת חצי דרך. אם מפסיקים לממן, מפסיקים לממן לחלוטין. והפכתי להיות טבעוני בשעה 3 בבוקר, משמרת לילה. הפסקתי את הכל באותו רגע ואמרתי לעצמי שלממן את הסבל הזה אני לא אמשיך. נכנסתי לשבועיים עם אחותי, אחותי הפכה להיות איתי טבעונית. שבועיים של אכילת בורגול יבש בלבד. לא יותר מזה, אני מבטיח לכם, בורגול יבש, הרגשנו כמו ציפורים, אבל היה לנו כיף בנשמה, כי לא מימנו שום סבל של בעל חיים. אמא שלי הייתה לוקחת אנונים של אנונימוס וקוראת בלילה. לאט לאט גם עם המסע ההסברה שלי ושל אחותי, היא הפכה להיות טבעונית. ואם תסתכלו בדף פייסבוק שלי, תראו ארוחות שישי, מנות מרוקאיות שלמות. לא כוללות אף בעל חיים, אף הפרשה, הכל מוסרי. ואפשר גם בעדות האלה של המזרח, כן לאכול מאכלים שלא כוללים חלקים של בעלי חיים ולא תומכים בסבל. אז עברנו את זה, גינו את אתגר 22, המנות של אמא שלי, עכשיו אנחנו אוכלים ממש טוב. אבל אני אבוא רגע מעצמי, אני אסביר מה גרם לי בעצם להפוך להיות פעיל. מהר מאוד הבנתי, אחרי שהפכתי להיות טבעוני, שהפסקתי לממן את הסבל, הפסקתי לפגוע בבעלי חיים, אבל אני לא מציל בעלי חיים נוספים. הבנתי שבשביל להציל, אני חייב להתחיל להיות פעיל למענם. בדיוק באותו זמן, המסע הטבעוני הגיע לאשקלון, ואמרתי לעצמי, זו הזדמנות מדהימה להתחיל. אני בן אדם מאוד שקט בחיי היום-יום, לא פונה על האנשים בציבור, מאוד פנימי, לא יוצא החוצה. אבל אמרתי לעצמי שאני לא אפספס את ההזדמנות הזאת. הגעתי למסע הטבעוני, נחשפתי פעם ראשונה לאדישות של הציבור, לחוסר המודעות, וזה הרג אותי מבפנים לראות את האנשים שאני הייתי במקום שלהם לפני כמה ימים נותנים את הטענות האלה, את המבט בעיניים. ואני אמרתי לעצמי שהשינוי חייב לקרות כאן ועכשיו. אחרי המסע הטבעוני
בעזרת פעילה אחת מאשקלון, הקמנו דוכן הסברה, פעם ראשונה בעיר אשקלון. לא היה דבר כזה בדרום. תודה רבה. דוכן הסברה, קבוע, הסברנו לאנשים, אשקלונים, שאין להם מושג מה זה טבעונות בכלל, לפני האח הגדול, כן? אלא היה להם מושג מה זה טבעונות, התחילו להבין מה המושג הזה אומר. מדוכן הסברה, התחלנו לגבש קבוצת פעילים. היינו מפרסמים כתבות בעיתונים, אתם לא תבינו כמה זה קל לפנות לעיתון היום ולבקש כתבה על טבעונות. הם לוקחים אתכם, זה חם, הם רוצים את זה, תפנו אליהם. מהכתבות האלה, אנשים בעיר שלי, שמאשקלונים, הבינו שיש טבעונות, יש פעילות בעיר, הצטרפו לקבוצה בפייסבוק, מ-120 אנשים טבעונים ושלוש פעילים שעמדו בדוכן, הפכנו להיות 320 אנשים עכשיו, 30 פעילים. אנחנו מגיעים למחאות בכל הארץ, מגיעים למצגים, לפרויקטים ארציים שעורכים כל כמה זמן. ומכאן, אחרי שיתוף פעולה עם ערים אחרות, ראיתי את המרכז ואמרתי עצמי איך אני עוצר את המצב הזה גם בדרום, כי הציבור בדרום הוא מאוד מאוד בעייתי, מאוד אדיש, המון חוסר מודעות. אז הבנתי שאני פשוט צריך להביא את זה לכאן. אין לי הרבה זמן להרחיב, אבל עם שיתוף פעולה עם ערים אחרות, קירת גת, שכל אחד מהפעילים שם קם בזכות עצמו, אמר שזה הזמן הנכון לפעול, ושיתפנו פעולה, והיום הדרום חזק מאוד, המסר בדרום, כל הארץ אני חושב מאוד מגיע לציבור. אני רוצה להגיד משפט אחרון, תבינו, המשפט הראשון שאמרתי, אם לא אני, אז מי? ואם לא עכשיו, אז מתי? רק אתם יכולים להשמיע את קולם של בעלי החיים. רק אתם יכולים לעשות את השינוי. ואם כל בן אדם פה יעשה את השינוי מתוך עצמו, להוביל את המהפכה בעיר שלו, תבקשו עזרה, אבל תזמו, תעזו, תעשו את השינוי הזה. הם צריכים אתכם, וכל שנייה זה קורה. תעשו את זה. ותפעלו למענם, כי זה חייב להשתנות והמהפכה כבר כאן. תודה רבה לכולם.